אהלן חברים, מה נשמע? היום אני הולך לדבר איתכם על איך אפשר לשווק את מוצר הספורט שלכם. אם יש לכם מוצר ספורט, מוצר כושר כלשהו, ואתם רוצים לשווק אותו, אז השאלות הראשונות שתשאלו הן, למה דווקא מכם? למה דווקא את המוצר הזה? מה בעצם הייחודיות שלו? אז כאן אני נכנס לתמונה ואני הולך לתת לכם שלושה טיפים ממש טובים. טיפ מספר אחד, קודם כל, זה תוכנית לימוד. אם יש לכם מוצר כלשהו, זה יכול להיות מוצר כזה קטן, שהוא מהפכני, הוא יכול לעשות המון דברים. אז אני רוצה תוכנית לימוד, בין אם אני מתאמן קצה, שזה מתאמן מן השורה, שרוצה לקנות את המוצר הביתה, ואני רוצה להתאמן לבד, אני רוצה הדרכה, אני רוצה לדעת איך לעשות את זה, אני רוצה שיהיה לי, אם המוצר הזה יגיע איזושהי תוכנית לימוד כלשהי, זה יכול להיות חוברת, זה יכול להיות הדרכה בווידאו מאחורי הקלעים, זה יכול להיות משהו אבל לימודי. אם אני מאמן, אני הייתי רוצה לדעת, אני רוצה education, אני רוצה תוכנית לימוד שאני יכול להעביר הלאה. אם זה תוכניות אימון לדוגמה, אם זה רעיונות לאימון, אם זה גם כן תוכנית לימודים ותרגילים מאחורי הקלעים של איך אפשר לשלב אותם באימון קבוצתי או אישי. זה education, זה דבר ראשון, זה דבר אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, מאוד קריטי, אם רוצים לשווק מותג ספורט, מוצר כושר. זה טיפ מספר אחד. טיפ מספר שתיים, זה חיבור לפרסונה, חיבור לאיש כושר מוכר, ובוא נודה באמת, חיבור למותג. כשאני אומר מותג, זה אדם בתחום הכושר שהוא מאוד משפיע, שהוא מאוד מוכר, יש מאחוריו מאות ואלפי אנשים שילכו אחריו בעיניים עצומות, וזה יכול להיות גם אתם, אגב, שיכול להיות אתם כבר נמצאים במקום הזה, ויכול להיות שאולי תימצאו במקום הזה בהמשך. ואם אתם לא נמצאים שם ואתם רוצים שאתם תהיו החיבור למוצר הזה, אז חברים, לעבוד על ברנדינג, לעבוד על מיתוג מאוד חזק, זה תהליך שלוקח זמן, זה החל מלוגו, זה מצבעים, זה שפה גרפית, זה המון המון דברים, אז לעבוד על מיתוג שלכם, כאשר אתם תהיו מותג ותהיו מוכרים ותשפיעו בתחום על אנשים, אנשים ירצו להצטרף לשירות שלכם, ובכלל באופן כללי אנשים יעקבו אחריכם, אתם תוכלו באמת להיות מחוברים למוצר הזה. ולמוצר הזה יהיה לכם קל גם למכור אותו, כי אנשים בסופו של דבר יקנו לא רק את המוצר ואת היתרונות שלו, אלא את הבן אדם שמייצג אותו. אז זה יכול להיות אתם וזה יכול להיות כל בן אדם אחר שבעצם אתם מחברים, אם אתם משווקים מוצר כושר או ספורט, אז זה המקום להשתלב עם בן אדם כזה ובעצם לחבר אותו למוצר שלכם. טיפ מספר 3 ואחרון, קודם כל תוכן, תוכן ותוכן. חברים, יש לכם מוצר, וכמו שאמרתי, יכול להיות הקטן ביותר או גדול ביותר. למוצר הזה חייב להיות תוכן, חייב להיות ערך מוסף. אני חייב לראות שיעורים מצולמים. אני חייב, אם אתם נמצאים בכנסים, אז אני גם הייתי רוצה לראות תכנים מכנסים, איך זה בפועל קורה, מעבר לסרטוני הדרכה והכל. הייתי רוצה לראות ולדעת איך הדבר הזה קורה בפועל, תכלס. אז התוכן מהסוג הזה, זה יכול להיות תמונות השראה של האביזר, של המוצר הזה שנמצא בכל מיני מקומות לא שגרתיים, בשלג, באמצע לב ים, במדבר, בכל מיני מקומות כאלה שיגרמו לי לעלות איזשהו חיוך ולהתחבר למוצר, ולראות שיש גם תוכן מאחורי המוצר הזה. יש חברה רצינית, יש חבר רצינים שבעצם נותנים גם תוכן. זה בעצם הדבר המשמעותי ביותר, תוכן, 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 שיעורים מצולמים, מדרכות, טיפים אפילו. זה מיועד בעיקר לאנשים שאפילו עדיין לא רכשו את המוצר הזה, זה אנשים שעתידים לקנות אותו בהמשך, ובינתיים הם רק שוקלים רכישה, שוקלים האם בכלל לקנות את המוצר הזה אליהם, או לצרף אותו לאימונים האישיים, לאימונים הקבוצתיים. וזה התפקיד שלכם, לתת להם כמה שיותר תוכן, תוכן ותוכן לכאלה שעוקבים אחריכם, אחרי העמוד שלכם, באינסטגרם, פייסבוק, ובסופו של דבר הם גם יהפכו לכאלה שיקנו ממכם. אז זה בעצם למה אנשים יקנו את המוצר הזה, ולמה דווקא מכם. כי אם יש הרבה מוצרים דומים למה שאתם עושים, אז בטח ובטח, למה דווקא מכם. אז אם תיתנו להם גם תוכנית לימוד, education, גם תחברו את זה לאיש מקצוע, מותג, פרסונה מוכרת, וגם כמובן תיתנו שיעורים מצולמים, תיתנו הדרכות, תיתנו טיפים, תיתנו המון תוכן סביב המוצר הזה, אנשים יבינו למה לקנות דווקא מכם ולמה לקנות דווקא את המוצר הזה. שיהיה לכם בהצלחה, ביי.